קשה להאמין שמאחורי כל הגדרות ואבק ורעש והבנייה של הרכבת הקלה מסתתר אחד הרחובות האירופאיים של תל אביב, רחוב אלנבי. קוראים לי אורל יוספה, אני מדריכה סיורים בתל אביב, אני גרה בדרום תל אביב, אני מנהלת בלוג כאן ביוטיוב ובאינסטגרם, ויש לי סדרה מצולמת שאני קוראת לה הדרכה על המדרכה. במסגרת הסדרה הזאת אני בוחרת רחוב תל אביבי אחד, ואז אני הולכת לאורכו, אני מצלמת, מספרת, ואני לומדת יחד איתכם על הרחוב התל אביבי ועל העיר באופן כללי, היסטוריה ותולדות העיר האהובה שלי, עיר תל אביב. והיום אנחנו נקדיש את הפרק לרחוב אלנבי. הוא נסלל בשנת 1911 ובמקור נקרא דרך הים. בשנות ה-20 סללו את ההמשך שלו והוא באמת התחבר לים. רחוב אלנבי שינה את פניו עשרות פעמים, והיום הוא נמצא בשיא של תהליך ההתחדשות, כאשר בסופו של התהליך רחוב אלנבי יהפוך לשדרה תל אביבית ידידותית לסביבה, למטיילים ולתושבים. ואנחנו נתחיל דווקא מהסוף של רחוב אלנבי, כיכר המושבות. מי שצפה בפרק הדרכה על המדרכה על דרך יפו, סיפרתי לכם בהרחבה על הכיכר שנולדה אי שם בשנות ה-20 של המאה ה-20, ועכשיו אני רוצה שננסה לדמיין את המקום הזה, בלי אוטובוסים שצופרים ומכוניות גם, אבל עם סוסים שצועלים ועם עגלונים שמכריזים על תחילת הנסיעה לפתח תקווה, הלוא היא אם המושבות. אז הכיכר נולדה בשנות ה-20 של המאה ה-20. והפכה למקום מרכזי שממנו יצאו העגלונים ובהמשך אוטובוסים למושבות. מכאן שמה כיכר המושבות. בשנות ה-30 אגב אכן היה כאן מעגל תנועה. בשנות ה-40 הקימו את התחנה המרכזית הראשונה והאוטובוסים עזבו, אבל לא באמת. הכיכר מעולם לא נחה. היא הפכה לצומת סואן, עמוס ודי מסוכן. ואז בשנות ה-60 עירייה החליטה לחפור מעברים תת-קרקעיים על מנת להסדיר את התנועה ולמנוע פגיעה בהולכי רגל. ואכן, ב-1965 נפתחו כאן מעברים תת-קרקעיים מודרניים עם, תחזיקו חזק, מדרגות, נאות. זה היה שיא הקדמה. אבל הקדמה הזאת הפכה מהר מאוד לסיוט. המנהרות הפכו למעוז של פשיעה והזנחה, עד שבעירייה הבינו שצריך לחשב מסלול מחדש. ב-2008 הכיכר עברה מתיחת פנים דרמטית. נסתמו המנהרות, הוחלפו התשתיות, והכיכר חזרה למראה הכמעט היסטורי שלה. הרבה דברים השתנו מאז, וכבר לא נשאר זכר לחיים המשונים של הכיכר מתחת לפני הקרקע. למעשה זכר אחד נשאר, וזה עמוד המודעות. ואני לא מתכוונת לצילומים ההיסטוריים הנהדרים שיש כאן. אני מתכוונת לזה
שהעמוד הזה הוא לא, מטרתו לא הייתה להיות עמוד המודעות, אלא זה פתח אוורור לכל המעברים התת-קרקעיים ולכל החללים שיש כאן מתחת לכיכר המושבות. אז זכר אחד נשאר, רק צריך לדעת, להסתכל עליו ולדעת שהוא קיים. אנחנו ממשיכים על רחוב אלנבי והגענו לרחוב יהודה הלוי. ממש פה עברה הרכבת העות'מאנית הראשונה שחיברה את יפו עם ירושלים. דיברתי על זה בפרק שהייתי בדרך לשוק הפשפשים, הראיתי לכם את בית המכס. וממש כאן מאחוריי יש מבנה שבמשך שנים היה מבנה הדואר המרכזי. תדמיינו רגע, 1 לינואר 1935, מאיר דיזינגוף, ראש העיר האגדי, נכנס לפה בהתרגשות שיא. הוא הולך לשלוח מברק, הודעת וואטסאפ של 120, וזה לא סתם מברק, זה מברק של ניצחון במערכה של עשור. במשך שנים, תחת השלטון הבריטי, הטלגרף בארץ ישראל דיבר רק 2 שפות, אנגלית וערבית. אבל עורך דין אחד נמרץ, מחיפה, ישראל עמיקם, החליט שלא יכול להיות שבבית הלאומי השפה העברית תהיה שקופה. ואחרי 11 שנים של מכתבים, שכנועים ומאבק עיקש מול המעצמה הבריטית, הוא מצליח. ב-1935 הטלגרף מתחיל לדבר עברית. ישראל עמיקם המתין בקוצר רוח בעפולה למברק הראשון בהיסטוריה שנכתב באותיות עבריות. דיזנגוף שלח לו מתל אביב. בשעה חגיגית זאת, שעת הנהגת השפה העברית בטלגרף בפנים הארץ, אינני שולח לכם את ברכת העיר העברית הראשונה. אתם יודעים מה הדבר הכי יפה בלדעת את ההיסטוריה וללמוד על העבר? להעריך את מה שיש לנו היום. כי הדבר הזה, הקשקוש הזה, נראה לנו סתמי היום, אבל תחשבו על זה רגע. זה שיש מדינת ישראל, כן? זה בכלל פלא. זה שיש שפה עברית, זה שאנחנו מדברים בשפה עברית, זה שבינה מלאכותית מבינה ומדברת איתנו היום בשפה העברית. חבר'ה, זה לא ברור מאליו. מישהו היה צריך להילחם על זה שהשפה העברית תיכנס ללקסיקון, תהיה רשמית.
וואו, אותי זה מדהים. ואנחנו מתקרבים לגוש מבנים מעניין. אני מדברת על הקטע ברחוב אלנבי, שתחום בין יהודה לוי בדרום, רוטשילד בצפון ורחוב יבנה במזרח. היום קשה לראות, אבל הגוש הזה לפני 30 שנים היה מאופיין בזרם אדריכלי ברוטליזם. פירוש הדבר בטון חשוף. וגולת הכותרת היה מגדל הסנה. בואו נרוץ על התולדות המבנה כי הוא מאפיין את כל הגוש. אז אי שם בתקופה העות'מאנית היה כאן עץ שקמה עתיק ומרשים שזכה לכינוי עץ הגג. בשנות ה-20 נבנה כאן מלון הרצליה בסגנון האקלקטי. בשנות ה-30 נבנו התוספות למבנה בסגנון הבינלאומי, באו-האוס. 1968, הקמת המגדל סנה הברוטליסטי. ב-2014 שיפצו את הבניין, השיפוץ הוא חיצוני בלבד. זה כמו זקן שרוצה להיראות צעיר, אז הוא זורק על עצמו ג'ינס, ומהכיסים נופלות לו קופסאות של טבליות כדורים. זה המשפט של האדריכל, אמנון אלכסנדרוני. הוא בעצם תכנן את מגדל הסנה באמצע שנות ה-60. לדעתו, הניסיון הזה להסתיר את המקור בחיפוי זכוכית מודרני פשוט לא עבד. והנה המהפכה הבאה, המבנה הזה, עם כל ההיסטוריה ועם כל השכבות שלו, עומד להיעלם לטובת מגדל ענק של 45 קומות. התוכנית החדשה כוללת כמעט 45,000 מטר של מסחר ותעסוקה, 112 יחידות דיור שמתוכן 15% לדיור בהישג יד. ומה המטרה? להרחיב את רחוב אלנבי ולייצר מרחב ציבורי פתוח וחדשני. קצת פילוסופיה באדריכלות. היום אנחנו מאוד עסוקים בשימור של מבנים קטנים, היסטוריים בסגנון האקלקטי או בסגנון הבינלאומי, באו-האוס. בצדק, צריך לשמר אותם, וחבל שהרבה דוגמאות נהרסו, אבל שימו לב מה אנחנו עושים היום. אנחנו הורסים את המבנים שנבנו פה בסגנון הברוטליזם. אני מבינה שזה סגנון שהוא קשה לאהוב אותו. הוא חשוף, הוא מפלצתי. הדוגמה הכי בולטת זה כמובן תחנה מרכזית, אבל רגע, האם אנחנו לא אמורים לשמור את התרבות האדריכלית שהייתה כאן לפני 70-80 שנים לדורות הבאים? האם הדורות הבאים לא יבואו אלינו בטענה ויגידו, מה? איך הם הרסו את זה? איך הם לא השאירו לנו את זה? זה היסטורי, זה יפה. לא יודעת, אין לי תשובה. שואלת, משאירה את זה באוויר.
המראה הנוכחי של בית הכנסת הגדול נראה קצת מלחיץ, אבל קודם כל תירגעו, התל אביבים החילונים האלה לא הורסים את הבית הכנסת הגדול, גם לא טיל איראני פגע בו. אני אספר לכם בקצרה את תולדות המבנה. הסיפור מתחיל ברצון להקים מרכז דתי מאוחד לכל הקהילות בעיר, אשכנזים וספרדים. אבל הדרך הייתה רצופה אתגרים. כבר ב-1913 נערכה תחרות האדריכלית והונחה אבן הפינה. אבל מלחמת העולם הראשונה והמחסור בתקציב עצרו את הבנייה לשנים ארוכות. המבנה תוכנן בסגנון אקלקטי על ידי האדריכלים יהודה מגידוביץ' ודוב הרסקוביץ. הוא התאפיין בקשתות, כיפה גדולה ועיטורים רומנטיים. במשך זמן רב המבנה עמד ללא גג, והמתפללים נאלצו להתפלל תחת כיסוי ברזנט זמני. רק ב-1925 המהנדס ארפד גוט הצליח לתכנן ולבצע את בניית הכיפה העצומה שהייתה גדולה בעיר. הבנייה הושלמה סופית בשנת 1930. בשנות ה-60, כחלק מרצון להתחדש ולהתאים לרוח התקופה המודרנית, הוחלט על שיפוץ בית הכנסת. אדריכל אריאל חנני עטף את המבנה המקורי ב-146 עמודי בטון וקשתות בטון לבנות, שיצרו מעין כלוב מודרניסטי סביב הבניין האקלקטי הישן. השיפוץ כלל הגבהה של רחבת הכניסה, מה שיצר נתק פיזי וויזואלי בין המבנה לבין רחוב אלנבי הסואן. בשנות ה-70 האוכלוסייה העמידה עוברת צפונה, ומרכז העיר הופך למרכז עסקים, ובעצם מתרוקן מהמשפחות ומקהילת המתפללים. בשבתות ובחגים המבנה המפואר מתרוקן, ועם השנים המתחם כולו הוזנח והפך לחניון ציבורי. בעשור האחרון נפתחו סביב בית הכנסת הגדול מלא בתי קפה ומסעדות וברים, והיום הרחבה הזאת ידועה בחיי הלילה התוססים. בשנת 2024 אושרה תוכנית לשיפור של המרחב של בית הכנסת הגדול בעיר. המטרה ליצור כיכר עירונית חדשה ולחזק את הקשר שבין בית הכנסת לסביבה שלו. בשורה התחתונה, מה שאנחנו רואים היום זאת ההחלטה להחזיר את בית הכנסת למראה המקורי שלו, של שנות ה-30, להוריד את התוספות של שנות ה-60. חברים וחברות, אנחנו עוצרים כאן. בפרק הבא על רחוב אלנבי אנחנו נפגוש מקרוב
את האדריכל האגדי של עיר תל אביב, יהודה מגידוביץ'. אנחנו נמשיך ללכת, נגיע לכיכר מוגרבי, שם אנחנו נפגוש את אפרים קישון ואת בומבה צור. אנחנו נדבר גם על אלנבי של מטה, על הספר האיקוני אלנבי, על עולם התחתון המפוקפק של רחוב אלנבי. משם נמשיך לכיכר הכנסת, נגיע לים, נדבר מאיפה השם. אין לי ספק שכל הדבר הזה הולך לקרות. השאלה מתי. אני מצלמת לכם את הקטע הזה יומיים לפני שאנחנו טסים לטיול הגדול שלנו לארצות הברית. ומצד אחד יש לי כבר את כל החומרים מצולמים. מצד שני, אני לא בטוחה אם אני אצליח לערוך ולהעלות את הפרק הבא לערוץ היוטיוב תוך כדי הטיול. בואו נסכם או שזה יקרה או שזה לא יקרה, או שאנחנו נראה את הפרק השני על רחוב אלנבי מתישהו בהקדם, או שאנחנו נראה אותו כבר אחרי החגים, אחרי שאני אחזור. כך או אחרת, תודה רבה לכם שאתם צופים בסרטון הזה. תמשיכו לעקוב, תמשיכו להגיד לי שלום ברחובות, זה ממש מחמם את הלב. תודה רבה. ובואו נהיה בקשר, בלי שום קשר. בסרטון הבא אנחנו כנראה ניפגש בניו יורק. אז יאללה, ביי בינתיים.